על המקום. אמרלה. פנו תלונות על המקום. מה בן זונה? שקי. שלום לך דרלה. שלום גם לך. שלום לך. תאמין לי אם היינו קצת יוזמים, קצת, היית תוקף. חברים, עזוב. קצת, זרוק מילה, זרוק מילה. את יפה, את חמודה. להתחיל במחמאה, אחי. כן, אתה מבין? חמרים אנחנו שרמוטה, וואלק מפגרים, וואלק אתה יודע, הן מסתכלות כולם. אבא חמרים אנחנו שרמוטה, אף אחד לא תוקף. חמרים אנחנו שרמוטה אבל. איזה אידיוטים, אני לא מבין, אתה יודע, אני משתגע, חוזר הביתה, אומר, זה אידיוט, זרוק מילה אחת בסריחה, אחת. למה אתה לא עושה את זה? לא יודע, וואלק, לא יודע, זה כבר לא בראש. תשים אותי שנות ה-80, שנות ה-70, שנות ה-250, לא יעזור לך כלום, זה לא עוזר. אני כל פעם מתעצבן מחדש, כל המקומות המזדיינים האלה, הם שרמוטות. טוב חלאס, כפרה חלאס. מה קרה? שונה בן זונה.